שלום וברכה, אנחנו מתקדמים ומתקרבים לימי הסליחות. ימי הרחמים והסליחות, ימים שבורא העולם נתן לנו בתור ימים מסוגלים להתקרב אליו, ובתור ימים מסוגלים שהוא בא לבקש את התשובה מאיתנו. כל השנה בן אדם רוצה לחזור בתשובה, הוא כביכול צריך לבוא ולבקש אצל בורא העולם, להתחנן, סליחה. בימים האלה בורא העולם עוזב את פמליה של מעלה ויורד אלינו לבקש סליחה. יורד אלינו שאנחנו נבקש ממנו סליחה. ממציא את עצמו אלינו כדי שנבקש סליחה, כדי שנתחרט. הימים האלה נקראים ימי הסליחות. אנחנו מכירים את הסליחות מהבית הכנסת, מגיעים, נפגשים בלילה על איזה קוסטה, קוס קפה, לפעמים יש גם קצת עוגיות, שרים, חתנו לפניך רחם עלינו. יש אנשים שמחים, שרים, עוגדים, אתה יודע, צריך לשים לב. מה אתה אומר? אתה אומר, חתנו לפניך רחם עלינו. תשים לב, זה שיר יפה, זה שיר נחמד, בסדר, אבל תתבונן במילים. בן אדם שיבוא לשופט ויגיד לו, סליחה אדוני השופט. למה? מה קרה? רצחתי, גנבתי, תסלח לי, והוא שר. השופט לא כל כך יאהב את זה. השיר, הניגון הוא בסדר, כי בורא העולם לא מתרגש מניגון, כי רחמנא ליבאי, בורא העולם רוצה את הלב. אבל שימו לב, שזה יהיה מהלב, שבן אדם יאמר, חטאנו לפניך רחם עלינו, באיזה ניגון שהוא רוצה, אבל הוא באמת התכוון. באמת הוא יגיד, שיבין שהוא מדבר לאיזה ישות, שהיא מלך מלכי המלכים. כשהוא אומר סליחה, הוא באמת יאמר סליחה. ומה זה סליחה? בן אדם שבא אליך נותן לך סתירה. אחרי דקה אומר לך סליחה, אחרי הסליחה נותן לך עוד סתירה. ועוד פעם אומר לך סליחה, ועוד פעם סתירה, ועוד פעם סליחה. כמה פעמים אתה תהיה מוכן שהטקס הזה, סתירה, סליחה, סתירה, סליחה, סתירה, סליחה, יהיה. רוב האנשים בעולם אחרי פעם, פעמיים, מקסימום שלוש, הם השתדלו לעשות את אותו בן אדם שנותן סתירה, בין נכה למוגבל, באופן שהוא לא יוכל לעשות להם הלאה והלאה את הטקס הזה. למה? אין לך סבלנות? הוא אומר סליחה. הוא נותן סתירה, הוא אומר סליחה, נותן סתירה, סליחה. אתה לא סולח? מה התשובה? בסדר, אני סולח. אבל אל תמשיך במה שעשית. אל תמשיך לתת סתירות. זה מה שבורא העולם אומר. אני מוכן לסלוח. רק דבר אחד. אל תמשיך במה שהיית. אישה, את באה לבקש סליחה על מה שהכשלת את עם ישראל בחוסר צניעות. גבר, אתה בא לבקש סליחה על מה שנכשלת, על מה שביטלת תורה, לא נתת מספיק צדקה, לא עשית מספיק דברים טובים. אין בעיה, אומר בורא העולם, אני מוכן לסלוח לכם. אני מחכה לזה. אני שמתי את הימים האלה כדי שתבואו לבקש ממני סליחה. רק דבר אחד אני מבקש. ביקשתם סליחה, התוודתם, אני סולח לכם. אבל מכאן ואילך, תקבלו על עצמכם לא לעשות את זה יותר. מה הבעיה? איך אפשר לסלוח למישהו שאתה יודע שהוא יוצא מהבית הכנסת, הוא חוזר לזה? אתה סולח לבן אדם שאתה נותן לו סתירה, והבן אדם הזה, אחרי שהוא מקבל סתירה, מה קורה? מבקשים ממנו סליחה. אתה מבקש ממנו סליחה, ועוד פעם סליחה. עוד פעם סליחה. עוד... כמה הבן אדם יוכל לסלוח? בורא העולם באמת הוא אל רחום וחנון. הוא סולח וסולח וסולח. וסולח, אבל צריך לדעת, בורא העולם הוא לא ותרן, הוא לא מוותר סתם, אם אתה מבקש סליחה הוא סולח. שימו לב, הימים הנוראים נקראים ימי הסליחות, הם ימים נוראים, ימים שאנחנו צריכים לחרב מהם, ימים שאנחנו צריכים לפחד מהם, כי אנחנו באים לפני מלך גדול ונורא, וזה לא איזה שופט שאפשר להגיד עליו דאווין, לשים כיפה ציצית, להגיד חזרתי בתשובה, אני כבר לא רוצח, לא זה לא זה, כמו שיש הרבה אנשים כאלה שעושים את זה, וגורמים בזה הרבה בעיות לציבור החרדי. הם לא חוזרים בתשובה באמת. בשביל להינצל מבית סוהר, בשביל כל דבר אחר. בורא העולם רואה אותך שקוף. הוא יודע בדיוק שאתה אומר, חתנו לפניך על מה אתה חושב, ומה אתה באמת מתכנן לעשות. באמת לבקש סליחה? או סתם זה איזה דקלום. בורא העולם רואה. חוקר כליות ולב. שים לב, שאתה מבקש סליחה שתהיה באמת מכל הלב. שאתה מתחרט שבאמת יהיה חרטה. ואז בורא העולם שמח לקבל אותך. ברוך הבא, בני היקר. סוף סוף. אני לא ראיתי אותך כל כך הרבה שנים. איפה היית בבית הכנסת? איפה היית בתורה, בשיעורי תורה, בכל דבר אחר?
ביקשת סליחה, אני מקבל אותך חזרה. אפילו שאני מלך, אבל אני גם אבא. זה מה שאומר בורא העולם. אין בעיה. אני שמח לקבל אתכם חזרה. רק שהסליחה תהיה אמיתית וכנה. מכאן כולנו, נדע ונזכור. שרים את הסליחות בדבקות, בהרגשה, אבל דבר הכי חשוב, קבלה לעתיד. לדעת, סליחה מתוך קבלה. ולא חלילה לחזור לסורנו. תודה רבה.